האם אתה יודע שבכל חודש מחפשים בגוגל לקוחות רבים את מילת המפתח שהיקשת? האם אתה יודע שמי שהקיש את מילת המפתח בגוגל הוא לקוח חם שרוצה בדיוק עכשיו את השירות שאתה נותן? אנשים מחפשים היום יותר מתמיד לחסוך בזמן. מכיוון שאתרי האינטרנט עמוסים במידע, לוקח זמן רב יותר לקרוא מידע ולקבל החלטה למי לפנות. השיווק בווידאו פותר את העניין. הוא מספק מידע רחב ומיידי ללקוח לפני ההתקשרות. אין דבר שמושך אנשים בימינו יותר מאשר צפייה בווידאו. וכפי שאתה רואה, אין בשלב הזה אף אחד עם וידאו בעמוד הראשון בגוגל. מהיום זה פשוט. אנחנו נפיק עבורך סרטון קצר, ובעלות חודשית נמוכה, יש לך לקוחות חדשים. וזה עוד לא הכל. יש מקום רק לעסק אחד אצלנו, בתחום שלך, למילת המפתח. אנחנו נדאג שהעסק יופיע בעמוד הראשון בגוגל. ובעל העסק הזה יכול להיות אתה. יש לך בלעדיות אצלנו למילת המפתח. לקהל הלקוחות המחפש עסק בתחום שלך. אין צורך לשלם כל חודש לחברת קידום אתרים, ולראות אולי תוצאות בעוד 3-4 חודשים. כאן אתה משלם כשאתה בעמוד הראשון בגוגל. זכור, יש אצלנו מקום רק לעסק אחד בתחומך למילת המפתח. לפרטים נוספים, צלצל עכשיו 054-45-222-75. כל הקודם זוכה.